שלום חברים, אני רוצה להראות לכם משהו מעניין מאוד. טוב, כל מי שמכיר את הקבוצה יודע שאנחנו לא סוברים לדבר על כל מיני תורות קונספירציה וכל מיני בונים חופשיים ואילומינטי ופרי מייזונס וכל כל הטמטם הזה. רק שנייה אחת. עכשיו, אבל מה לעשות שזה מופיע כאן בכל רחבי האינטרנט, היוטיוב, הפייסבוק וכולי, ואנשים מאוד נופלים לדבר הזה. והייתי רוצה לראות לכם בכל זאת משהו בנושא הזה לגבי הברון רוטשילד. אז כמובן אין שם יותר מפורסם שאנשים אוהבים להגיד רוטשילד הציוני, הוא בנה, הוא היה בונה חופשי, הוא היה אילומינטי, הוא בנה את המדינה הציונית, קויפר, חיליינית וכו'. ושתדעו שזה עלילת דם, אוקיי? זה פשוט עלילת דם, אני רוצה להסביר לך. אפילו לפי דעת כל האנשים שדוגלים בכל העניינים האלה של בונים חופשיים ואילומינטי וכל הדברים, צריכים לדעת שהסיפור הזה עבר הקצנה מדור לדור, כן? זאת אומרת, בהתחלה היה איזה ככה ספרים בנושא הזה, וכל שנה מוסיפים עוד, כן? כמו צ'יסבט, מוסיפים עוד מין פרט כזה ועוד פרט כזה, עד שהאגדה, המיתוס, תופח ותופח וכבר יוצא מכל פרופורציה, אפילו ביחס למה ש... היו כביכול הקונספירטורים המקוריים. עכשיו, אחד התנ"ך, בוא נגיד ככה, של התורות האלה בנוגע למדינת ישראל והציונים והאילומינטי והרפורמים וכל הדברים האלה, זה ספר של הרב אלתרמן. עכשיו, הוא היה מאוד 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 מאוד, בוא נגיד ככה, רדיקלי ביחס לכל הרעיונות האלה, וכתב ספר שלם שממפה קשרים בין השבתאים לרפורמים, לקומוניסטים, בקיצור, הוא לא חס על אף אחד, כולל אפילו לפעמים להגזים ממש, וכמעט להעליל על רבנים שהיו רבנים גדולים, רבנים צדיקים, שהם שבתאים, דבר מביא. זאת אומרת, הוא הגזים לחלוטין, זאת אומרת, הוא שמח על כל מיני רעיונות של גרשום שלום, והלך הכי רדיקלי של, זאת אומרת, הוא לא כחל וסרק כלפי אף אחד. כן? זאת אומרת, הוא היה טוטלי לגמרי, כאדם דתי, לבוא ולהגיד על רבנים בשיעור קומה כזה שהם שבתאים, דבר שהוא לא נכון דרך אגב, זה רבנים שהרב נחמן העיד עליהם שהם צדיקים. זה רבנים שגדולי עולם העידו עליהם שהם צדיקים. הכל בגלל איזו עלילה שהעלילו עליהם שהם כתבו קמעות וכולי, שיש בהם רמוז שם של שבתא צבי. עלילות שווא, מודחים. ולימים זה הוכר, אבל הוא, הרב אלתרמן, הוא לא חס אפילו עליהם. בוא נראה מה הוא כותב על הברון רוטשילד. רק שתבינו את גודל הטעות, שיש אנשים רואים כל מיני קליפים, והם שומעים משפחת רוטשילד, היו ביניהם בונים חופשיים, והיו ביניהם אנשים שנמנו על כל מיני ארגונים וכו'. עכשיו צריך להבין, משפחת רוטשילד היא משפחה מאוד גדולה. אולי חלק מהם היו אנשים לא קשרים בעלי. יכול להיות. אז משפחה גדולה, והיא לא הומוגנית, היא לא אחידה. אוקיי? עכשיו, בואו אני אראה לכם מה הרב אלתרמן כתב בעצמו בספר שלו על הברון רוטשילד, ותראו עד כמה אנשים יכולים לטעות בדברים, פשוט לטעות, אפילו לפי, ובאמת, יותר רדיקלי ומומחה לעניין הזה של כל הדעות השונות האלה לגבי המשפחות האילומינטי והבונים החופשיים וכו' וכו', לא יכול להיות מהרב אלתרמן. הוא היה הגורו של ברי חמש, רק שתבינו על מה אנחנו מדברים, כן? בואו נראה מה הוא כותב פה על הברון רוטשילד. שנייה אחת חברים.
הנה. שימו לב, אז תראו איזה טעות. זאת אומרת, אנשים רואים באינטרנט, הם רואים קליפים, הבונים החופשיים שולטים בעולם, האילומינטים חושבים בעולם, משפחת רוטשילד, משפחת רוקפלר ומשפחת המלוכה הבריטית וכו' וכו'. הכל טוב ויפה, בוא נניח כל זה 100% נכון. ואז מה הם אומרים? רוטשילד, שמענו את השם הזה. אני גם מכיר את השם הזה כי יש לי רחוב רוטשילד. אז זה הרוטשילד ברחוב רוטשילד, והרוטשילד שראיתי ביוטיוב זה אותו רוטשילד. ככה הם חושבים, נכון? כן, אני ראיתי ביוטיוב, משפחת רוטשילד זה משפחה של רפטיליאנים, בונים חופשיים, אילומינטים. ויש לי רחוב רוטשילד אצלי ברחוב, אצלי מול הבית. אז זה בטח אותו רוטשילד. לא חבר'ה, זה לא אותו רוטשילד. בשביל זה צריך לגמור לקרוא את הספרים. אפילו לפי מי שמאמינים שמשפחת רוטשילד היא משפחה אילומינטית, אני לא יודע, פרנקיסטית וכולי. אפילו הם מודים שהברון רוטשילד הוא לא היה כזה. אז אתם טועים, אתם פשוט טועים. בוא נקרא. Should be pointed out. אני קורא מהספר של הרב אנטמי. That the Frankists and their elite were not monolithic in character. אומר, הייתה התנועה השבתאית הפרנקיסטית, שהיו להם כל מיני משפחות של ארגוני סתרים, שזה לפי... אני לא אומר אם זה אמת או לא אמת, אני לא אומר אם זה נכון או לא נכון, אני רק קורא לכם מהספר. רק שתבינו שאפילו לקיצונים ביותר של מי שנכנסו לכל הדברים האלה, לא אמרו דבר כזה על הברון רוטשילד. אוקיי? The war people, אומר, הם לא היו מונוליטיות, זאת אומרת, בתוך המשפחות האלה, הם לא היו הומוגניות, היו אנשים שמה שנקרא, יצאו, חזרו בשאלה אצלם, אוקיי? יצאו, מרדו נגדם. The war people were brought up in this circle, היו אנשים שגדלו במשפחות כאלה, משפחות שהדמו ליהודיות, אבל לא יהודיות באמת, that rebelled against their environment, מרדו נגד הסביבה שלהם, and sought to restify their lives, ורצו לשקם את חייהם. זאת אומרת, עשו תשובה. זה לפי הטענה של הרב אנטלמן. הוא אומר, הדוגמה הכי מזהירה לאינדיבידואל כזה, one such example, והוא נותן אותו, הרב אנטלמן נותן את זה. זאת אומרת, הרב אנטלמן, שהיה מורו ורבו של ברי חמיש, שמזה יצא פה, בהנחה שאתם לא הולכים לכנסייה הנוצרית ולפרוטוקולים של זקני ציון, מזה מגיע כל היסודות של הרעיונות האלה על אילומינטים ובונים חופשיים. One such example is Edmund Rothschild, הברון Edmund Rothschild, son of James, who contrary to the reform and frankist teachings, הוא פשוט מרד ברעיונות הרפורמיים והפרנקיסטיים, embraced Zionism, הוא אימץ לחיקו את אהבת ציון, and gave huge sums of money for the settlement of Israel, and for maintaining institutions where authentic Torah values were retained, הוא תרם תרומות למוסדות תורה, לתורה אותנטית מתוך רצון לחזור בתשובה ולהיות יהודי כשר. דרך אגב, יש עיתונים, כתבי עיתונות, שהיו ביישוב בתקופת לפני קום המדינה, שהיו כתבים תורניים, יש שם מאמרים תורניים רבה מעלה, אני חושב שהבן איש חי פרסם באחד העיתונים של הברון רוטשילד, שנתרמו על ידי הברון רוטשילד ועוד הרבה גדולי ישראל. An intensively pursued, שוב, for maintaining institution, הוא היה תומך בתרומות, הנדיב הידוע, כן? אבל הוא היה מנדב לא בשמו, ואותנטיק, באופן אותנטי לערכים של תורה, לשמור ערכים של תורה, and intensively pursued, ושקידה אינטנסיבית שהוא מימן, מתוך אהבת ישראל אותנטית, לא רפורמי, לא ציין קויפר וכו'. הוא פשוט יצא נגד כל הסביבה שלו. It was he who rebelled against the intrigues of the house of Rothschild. זאת אומרת, הרב אנטלמן בעצמו מעיד לכם שהברון רוטשילד, שהשמו קוראים מהרחובות, לא רק שאולי היה חלק מ-whatever שיהיה, אם הייתה איזושהי אג'נדה אחרת שלהם, הוא מרד כנגדם. Spurned Abraham Geiger's eulogy of his father and the teachings of Marx, Engels and the radical friend Heinrich Heine, whose patronage the Bund had assigned to Edmund's mother Bethe. בקיצור, הוא, הרב אנטלמן, מעיד שלא רק שלברון רוטשילד לא היה שום חלק בדבר הזה, להפך, עצם זה שהוא תמך
ביהדות בארץ ישראל וביהדות התורנית בארץ ישראל. זה מתוך כך שהוא מרד נגד כל מה שיהיה, לא יודע באיזה צורות של קיצונות או מה מזה אמת ומה מזה לא אמת, אבל של האג'נדות הרפורמיות ששררו בתוך שאר החוגים או חוגים אחרים של משפחת רוטשילד, פשוט מרד נגדם. כשאתם רואים רחוב רוטשילד, אל תחשבו אוטומטית שזה אותם רוטשילד שאתם רואים בקליפים של היוטיוב, ושוב, אני לא יודע מה מזה נכון ומה זה מזה לא נכון, אבל לגבי הברון אדמונד רוטשילד, הנדיב והידוע, זה בוודאי שום דבר מזה לא נכון. שרים, יישר כוח, ערב טוב.